סגני ראש העיר, חברי מועצה, אדוני רב העיר, הרב יוסף ישר, חבר מועצת העיר נפתלי רזניקוביץ', יושב ראש ועדת יקיר העיר, אורחים יקרים ואחרונים, אך בשבילכם התכנסנו כאן הערב, יקירי העיר, מר נפתלי קריספס, מגיע להם מחיאות כפיים, ומר אלברט לוי. עיטור יקיר העיר מוענק לאנשים אשר תרומתם לעיר עכו ותושביה היא ממושכת וסגולית, ואשר הקרינו על העיר בתחומי החינוך, התרבות, פעילות ציבורית, קירוב לבבות, סבלנות, התנדבות, צדקה, חסד ועוד. פעילות ייחודית וראויה לציון עבור תושבי העיר עכו. אני רוצה לומר לך, נפתלי, שנים רבות אני מכיר אותך. ההתנדבות שלך, החסד שאתה עושה עם אחרים, מתוך אכפתיות. אז אם אתה חושב שלקבל יקיר העיר זה הכבוד שלך, אז אני אומר לך, נכון, אבל זה הכבוד שלנו שאתה נכנס לרשימה של יקיר העיר עם כל הדברים הנפלאים שאתה עושה, ואני רוצה לברך אותך באריכות ימים ושנים, עוד ינובון בסיבה, דשנים ורעננים יהיו, באמת בבריאות טובה, עוד הרבה הרבה בשנים, תמשיך לפעול ולעשות למען האחרים. אחי ורעי אלברט. אלברט, החיים שלו, כל החיים שלו זה למען האחרים, למען הכלל. אבל בפרט בשנים האחרונות התפרץ ממנו העיתונאיות שבו. הוא עיתונאי. והיינו צריכים להזמין היום את כל העיתונאים בארץ ובעולם ללמוד מה זה עיתונאי, ואלברט שלנו הוא סמל ודוגמה לישרות, משתמש בכלי הזה של העיתונאי להראות את הדברים, אבל מעולם מעולם הוא לא יעיז ולא ינסה אפילו לצבוע את הידיעות שלו בצבע הגואלי הזה שנקרא צהוב, לא לפגוע באף אחד. איזה רגישות. כן, לספר, גם דברים לא נעימים מספרים, אבל לפגוע מעולם לא. ועל זה אני רוצה לומר לך, רק על זה בלבד מגיע לך את כל הכבוד הראוי. אז אני רוצה להגיד לך שכיף לנו לראות את האנשים של עכו הוותיקים לאורך כל הזמן מתנדבים, משקיעים, מתנדבים. הוא יכול להיות בפנסיה, לנסוע לחוץ לארץ, לשבת רגל על רגל, הוא פנסיונר של רפאל, הוא לא חייב כלום לאף אחד, אבל מאז שהוא היה צעיר הוא מתנדב כל הזמן. ולכן אני אומר לך, מצדיע לך, אומר לך כל הכבוד, ומאחל לך, נותן לך את התעודה הזאת באהבה גדולה מחברי הוועדה, נפתלי, יושב ראש הוועדה, וכל חברי הוועדה שבחרו בך בגאווה עצומה. ואומרים לך תודה בשם כל תושבי העיר עכו. פורמה זה המכובד הזה, ברכות לאשתי, כי בלעדי אשתי לא יכולתי לתת. אשתי הייתה מלאת סיפוק שעזרתי, וזה רק חלק קטן מבאמת הזמן שזה בא לחשבון המשפחה שלי, הילדים שלי ואשתי. ופה בפורום כזה אני באמת רוצה להגיד לך שאני אוהב אותך. מוענק למר אלברט לוי אות יקיר העיר עכו. תמיד באהבה, תמיד בטוב, תמיד לחבר, תמיד בוא נעשה, תמיד בוא נראה, תמיד בוא נדאג. גם כשהוא היה יושב ראש זהבי, אני הייתי מנהל המתנס, אז הוא היה בא אליי, בוא נעשה למען המשפחות, בוא נעשה פעילות תרבות בשכונות. זה עוד מהדהד לי פה, הנה גייסתי כסף
לא זוכר, הוא בא אליי עם 50,000 שקלים, הוצאתי מדי קסטרו, בוא נעשה פעילות לילדים בשכונות. אז אלברט, לך אני אומר שאני אוהב אותך באופן אישי, כי אני פוגש אותך המון, מדבר איתך המון, לא אומר לך מה לכתוב אף פעם, את מה שאתה כותב, אתה כותב מרצונך, ואני אומר לך שהעיר זכתה בך, כמו שזכתה בנפתלי, זכתה גם בך, אתה ממש יקיר העיר למופת העיר עכו, למופת. אז אני רוצה להגיד תודה לראש העיר שמעון לנקרי על שיתוף פעולה במשך שנים רבות, ותמיד ידענו איך לשתף פעולה למען אותה מטרה, למען העיר עכו.